אוקיי, פרשת השבוע היא פרשת שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. כמו שכתבנו על זה בתקציר של ההרצאה, מדובר פה באחד מהדברים הלא כל כך טובים שקרו לנו בהיסטוריה שלנו בתור עם. בתחילת הדרך, עם ישראל מוגדר כבר בחטא העגל כעם קשה עורף, ובמשך 40 השנה במדבר היו הרבה מאוד פעמים שהיו, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, וינסו אותי, זה 10 פעמים. אחד מהדברים האלה היה העניין של שליחת המרגלים, המידע שהם הביאו איתם, האופן שבו זה התקבל, ובעצם הדבר שגרם לגלות הראשונה בהיסטוריה של העם היהודי, עוד לפני שנכנס לארץ בכלל. היינו אמורים אחרי יציאת מצרים להגיע לארץ ישראל, אחרי מעמד הר סיני, אבל התעכבנו במדבר 40 שנה, שזה בעצם מין גלות כזאת, עוד לפני שנכנסנו לארץ, בשל עניין פרשת הריגול הזאת, פרשת המרגלים. למעשה מדובר במשימת הריגול הראשונה של עם ישראל, שהסיכום שלה היה שהייתה משימת ריגול כושלת. כלומר, היא הביאה בעקבותיה מחדל. עכשיו שהזכרנו את זה בעבר כמה פעמים, שיש לנו, אנחנו עוד מעט, עכשיו גמרנו את סדרת החגים, פסח ושבועות, והחלק השני של הקיץ, לפני ראש השנה, לפני אלול וראש השנה שיבוא אחריו, הוא חלק שבו חלים שני תאריכים מאוד לא סימפטיים, י"ז בתמוז ותשעה באב, כאשר שני התאריכים האלה קשורים לשני החטאים האלה. בי"ז בתמוז היה חטא העגל, נכון? משה עולה להר ל-40 יום ו-40 לילה, וכשהוא יורד, העם עושה את העגל, זה היה בי"ז בתמוז, והמועד שבו חזרו המרגלים עם הדיווח הנגטיבי שלהם, כמו שהתורה קוראת לזה, שהוציאו את דיבת הארץ רעה, הם חזרו אחרי 40 יום, וזה היה בתשעה באב, כפי שנראה בהמשך, ואז בעצם הפסדנו את ארץ ישראל. בחטא הראשון הפסדנו את התורה, הפסדנו את הדיברות הראשונות. שניתנו משמיים, והכתב והמכתב היה משמיים. הלוחות השניים היו תחליף שבו הקדוש ברוך הוא אומר למשה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, ועלה אל היערה וכתבתי עליהם את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים. אז אלה הדברים שנשארו בידינו, אבל את הלוחות הראשונים איבדנו. את ארץ ישראל בצורה המקורית שלה, בצורה הראשונית שלה, שיכולנו מיד אחרי מעמד הר סיני להגיע אליה, גם את זה הפסדנו, קיבלנו אותה אחרי 40 שנה, אבל גם לא לגמרי. אנחנו נראה בעצם שהחורבן, חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני, שהתרחשו שניהם זמן רב אחר כך, אבל באותו תאריך, היו קשורים במהותם לעניין הזה של חטא המרגלים. כך שחטא העגל וחטא המרגלים היו שני החטאים הלאומיים של העם היהודי, כאשר באחד מהם הייתה בעצם התנגדות, או כאילו חזרה מההסכמה של הנעשה ונשמע, התנגדות לקבלת התורה. חטא המרגלים היה התנגדות לארץ ישראל. זאת אומרת, שמסרבים פשוט, מקבלים את העמדה שאומרת לא כדאי לעלות לארץ. עכשיו, לדברים האלה יש גם השלכות להיסטוריה, העובדה שעם ישראל נמצא בגולה כל כך הרבה שנים. הזכרנו בעבר שההיסטוריה שלנו היא בת 3,326 שנה מאז שיצאנו ממצרים. רוב התקופה הזאת העם לא היה בארצו. רוב די מוחץ, כמעט שני שלישים מהתקופה הזאת, העם לא בארצו. וזה לא דבר של מה בכך, וזה קשור, כל זה קשור לחטא המרגלים. אז אחד מהדברים שאני אנסה היום טיפה ללמוד זה מה היה בחטא המרגלים, מדוע המרגלים הביאו דיווח נגטיבי, מדוע העם קיבל את הדיווח הנגטיבי הזה, ומה היו ההשלכות של זה. אז בואו נראה, נלמד את הפסוקים כמו שהם מופיעים פרשה שלנו, ויש השלמה של אינפורמציה שנמצאת בתורה במקום אחר בספר דברים, נראה את זה בהמשך. אבל בואו נתחיל מפרשת השבוע. פרשת השבוע היא פרשת שלח, וכך כתוב בפרשה שלנו. וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד למטה אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. אפשר לשים לב פה שהמילה לך
היא מאוד קופצת ככה לעין, היא מיותרת, לכאורה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה שמשה ישלח אנשים, אז הוא היה צריך לומר לו, שלח אנשים. המילה לך היא קצת משונה פה. מה זה לך? שלח אנשים. אז בהמשך נראה מה זה אומר. אם כן, שיתור את הארץ אשר אני נותן לבני ישראל, ותשלח את הבכירים שבהם, כל נשיא בהם. אגב, הנשיאים, השמות של האנשים שמופיעים כאן, הם אינם שמות נשיאי ישראל. שמותיהם של נשיאי ישראל מופיעים בפרשה הקודמת, פרשת בעלותך, כשמתוארים הדגלים. הם מופיעים בספר, בפרשת במדבר, ואלה שמות אחרים. אלה שנשלחו פה לא היו הנשיאים עצמם, אף על פי שכתוב פה כל נשיא בהם, אולי צריך להסביר את המושג נשיא, מה גם שהוא היה קצת בכותרות החדשות של היום, למי ששמע את זה. פירוש המילה נשיא, המילה נשיא קשורה למילה נישואין, תאמינו או לא. וזה קשור למילה רם ונישא. נשיא זה מישהו שהוא מנוסה, הוא מעל, כלומר הוא נישא. כמו, זה קשור גם למילה, למרות שזה כתוב אחרת, אבל זה נשמע אותו דבר, למילה דגל, נס. נס להתנוסס, הנס הוא נישא. קשור למילה ניסיון, וכן הלאה. מורם. מורם, נישא. עכשיו, כאן, כפי שנראה בהמשך, לא מדובר בנשיאים עצמם, אלא באנשים שהיו בכירים. הם לא היו הנשיאים עצמם, אבל הם היו אנשים חשובים, כפי שנראה. הנה, תראו. וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי השם, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה. אנשים, הכוונה היא אנשים חשובים, ראשי בני ישראל. ואלה שמותם, למטה ראובן שמוע בן זקור, למטה שמעון שפט בן חורי, למטה יהודה כלב בן יפונה, למטה יששכר יגאל בן יוסף, למטה אפרים הושע בן נון. השמות של המרגלים פה הם שמות שלא אומרים לנו שום דבר, למעט שניים מהם שהם מאוד מפורסמים ומופיעים בתנ״ך בהקשרים שונים. יהושע בן נון כמובן, ממטה אפרים, וכלב בן יפונה משבט יהודה. אוקיי, נראה הלאה. כאן כתוב לנציג של שבט אפרים קראו הושע בן נון, בלי יוד, הושע בן נון. נראה בהמשך. למטה בנימין פלטי בן רפול, למטה זבולון גדיאל בן סודי, למטה יוסף למטה מנשה גדי בן סוסי, למטה דן עמיאל בן גמלי, למטה אשר סטור בן מיכאל, למטה נפתלי נחבי בן ופסי, למטה גד גאואל בן מחי. אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ. אז אחרי שהם נמנו פה בשמותם, התורה חוזרת ומזכירה שאלה הם שמותיהם, כדי לומר לנו את הדבר הבא. אלה שמות האנשים אשר שלח משה לתור את הארץ, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. זאת אומרת, יש פה תוספת אינפורמציה חשובה שכדאי להוסיף לעניין השמות, וזה שלהושע בן נון, משה קרא בהזדמנות הזאת, יהושע הוסיף לו יוד בהתחלה. אוקיי. מה זה אומר? המדרש מסביר את זה, אולי בהמשך נוכל להידרש לזה. וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר אליהם, עלו זה בנגב ועליתם את ההר. קצת הסבר, שנייה. כמה פרטים טכניים. בני ישראל נמצאים במדבר סיני. הם מגיעים לאיזשהו מקום ככה. הפרשה הקודמת מתארת את המסע. אתם יודעים, בואו נראה את זה רגע כאן. בשנת 2448 לבריאת העולם, בתתוו בניסן באותה שנה בני ישראל יוצאים ממצרים. 50 יום לאחר מכן, בוו בסיוון היה מעמד הר סיני, שבו שמענו את עשרת הדיברות. בזין בסיוון, יום אחד אחרי, משה עולה להר 40 יום ו-40 לילה, כדי להוריד את התורה, להוריד את הלוחות. הלוחות הראשונים לא מגיעים אלינו בגלל שביוד זין בתמוז, 40 יום אחרי זין בסיוון, היה חטא העגל ואז נשברו הלוחות. בי"ח בתמוז משה דן את עובדי העגל, בי"ט בתמוז הוא עולה ל-40 יום ו-40 לילה כדי להתפלל, כמו שכתוב בספר דברים, את 40 היום ו-40 הלילה אשר התנפלתי, שבו הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא שיסלח לעוון אחרי חטא העגל. באלף באלול, הקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים ועלה אל היהר, ואז הוא עולה ל-40 יום נוספים, שמתחילים באלף באלול ונגמרים ביום הכיפורים, באלף בי"ט בתשרי. כן, אנחנו כבר מדברים אחרי כמעט חצי שנה מאז יציאת מצרים, י' בתשרי. ואז, בי' בתשרי היה יום הכיפורים, קיבלנו את הלוחות השניים, בי' י' משה מצווה את בני ישראל על התרומה למשכן, כדי לבנות את המשכן,
י"ג, י"ד מתחילים לבנות את המשכן. המשכן נגמר להיבנות בכ"ה בכסלו, אבל משה רבנו מקבל הוראה מהקדוש ברוך הוא להקים את המשכן רק באלף בניסן. אז אנחנו כבר מגיעים לאלף בניסן, כמעט שנה אחרי יציאת מצרים. לאורך כל הזמן הזה הם יושבים למרגלות הר סיני, אחרי קבלת התורה, אחרי הלוחות הראשונים והשניים והכל, כמעט שנה. ואז בפרשת בעלותך כתוב ב-20 לחודש השני, שזה כף באייר, הם נעלה הענן מעל משכן אוהל מועד, והם יוצאים למסע. המסע הזה, בזמן קצר הם מגיעים למקום שנקרא חצרות, שנמצא במקום שנמצא מדבר פרן. המקום נקרא מדבר פרן. בחצרות קורה הסיפור שקראנו בסוף הפרשה הקודמת, פרשת בעלותך, שבו אהרון ומרים מדברים על משה בחצרות, ועכשיו הם נמצאים שם באזור הזה, וזה נקרא מדבר פרן. עכשיו, משם משה שולח את המרגלים ממדבר פרן בכ"ט בסיוון. בכ"ט בסיוון, שנה ו3 חודשים אחרי יציאת מצרים, המרגלים נשלחים ממדבר פרן, שזה באזור צפון הנגב, או יותר נכון, קצת בתוך מדבר סיני, בחלק הצפוני כנראה של מדבר סיני, הם נשלחים למשימת הריגול שלהם. כתוב שהם ויתורו, אנחנו נראה את זה עוד מעט בהמשך, וישובו מתור הארץ מקץ 40 יום. כשאנחנו עושים את החשבון מכ"ט בסיוון, 40 יום, אנחנו מגיעים לתשעה באב. ובתשעה באב הם מגיעים עם הדיווח שלהם. זה פחות או יותר סדר הזמנים, אוקיי? עכשיו, כאן בתורה כתוב שהוא שולח אותם, וישלח אותם משה לתור את ארץ כנען, ויאמר אליהם, עלו זה בנגב ועליתם את ההר. וראיתם את הארץ מהי. עכשיו בואו נראה מהו כתב המינוי, כלומר, מה המשימה. הוא שולח אותם בשביל מה? אז בשביל כמה דברים, הנה נראה. וראיתם את הארץ מהי, ואת העם היושב עליה. החזק הוא הרפא, המעט הוא עם רב. שני דברים, קודם כל, טיבה של הארץ, ו... עוצמת ההתנגדות שתהיה לנו מבחינת חוזקו של העם שיושב בארץ, כן? אז בקשר לעם, ואת העם היושב עליה, החזק הוא הרפא, המעט הוא עם רב. עכשיו הוא חוזר לארץ, ומה הארץ אשר הוא יושב בה? הטובה היא עם רעה. ומה הערים אשר הוא יושב בהם? בהנה, הבמחנים עם במבצרים. ושוב הארץ, ומה הארץ? השמנה היא עם רזה, היש בעץ עם עין. והתחזקתם ולקחתם מפרי הארץ, תביאו לנו דוגמיות. עכשיו, אני רוצה להדגיש פה נקודה מאוד מעניינת. כשהקדוש ברוך הוא שולח את משה בסנה, להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא אומר, ראיתי את עוני עם ישר במצרים, וארד להעלותו, אני הולך להעלות אותם מארץ מצרים, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל ארץ טובה ורחבה. כך הקדוש ברוך הוא אומר למשה, הדברים חוזרים על עצמם בתורה כמה פעמים, שהקדוש ברוך הוא מבטיח שארץ ישראל היא ארץ זבת חלב ודבש. ועל הרקע הזה זה מאוד תמוע, למה משה ממנה את המרגלים לבדוק האם זה נכון? כאילו יש ספק? כל מה שקדוש ברוך הוא אמר הרי בדיוק קרה, וברור שמשה רבנו מאמין בקדוש ברוך הוא, ועם ישראל אמור גם כן להאמין לקדוש ברוך הוא, ולכן משימת הריגול הזאת היא משונה לבדוק האם הארץ טובה או לא טובה. הובטח שיהיה ארץ זבת חלב ודבש. כלומר, עצם שליחת המרגלים היא קריאת תיגר על השאלה מי אמר שזה נכון. אפשר להגיד דבר כזה? אז נראה בהמשך, זה בעצמו חלק מחטא המרגלים. משה גם כן קשור לזה בצורה מסוימת, נראה בהמשך. אוקיי. עכשיו הוא אומר להם, תביאו מפרי הארץ. והתורה מדגישה, והימים ימי ביקורי ענבים. הימים שבהם הם נשלחו זה ימי ביקורי ענבים. אם אתם זוכרים, כשדיברנו על ספירת העומר, אז אמרנו שהעומר בא מן השעורים, והשעורים מבשילות ראשונות, ולכן מביאים את קורבן העומר בתזיין בניסן. בחג השבועות, שהוא בו' בסיוון, 50 יום אחר כך, מביאים את קורבן שתי הלחם שמגיע מן החיטים. אבל בחג השבועות מביאים גם את הביקורים. והענבים מתבקרות קצת יותר מאוחר, ולכן חג השבועות הוא בו' בסיוון, אנחנו מדברים על כ"ט בסיוון, שזה קצת יותר מאוחר. אלה הימים שבהם נשלחו המרגלים למשימתם. עכשיו בואו נראה את התיאור של התורה של מה קרה. ויעלו ויתורו את הארץ ממדבר צין עד רחוב לבוא חמת, משם הם מתפזרים לכל רחבי הארץ. לאן הם מגיעים בראשונה?
ויעלו בנגב ויבוא עד חברון. ויבוא, הם באו ביחד כקבוצה עד חברון. מהנגב, ממדבר סיני, הם עולים לחברון, אל גב ההר, ומשם הם מתפצלים לכל רחבי הארץ. עכשיו, כשהם מגיעים לחברון, הם כבר מזהים בעיה, שלימים הם ינפחו אותה הרבה מעבר למה שהיא. כן? ויבוא עד חברון, ושם אחימן, ששי ותלמי, ילידי הענק. אחד מהדברים שהם יאמרו, זה שאנשי הארץ הם מאוד חזקים, וילידי ענק ונפילים. זה התחיל מיד כשהם הגיעו לחברון, הם רואים שם את בני הענק. וחברון 7 שנים נבנתה לפני צוהר מצרים, מדגישה התורה, אוקיי, בהמשך המדרש מתייחס לזה ומסביר למה חשוב לציין את זה. הלאה, ויבואו עד נחל אשכול, ויחרטו משם זמורה, ואשכול ענבים אחד, ויסעוהו במות בשניים. אשכול אחד של ענבים, שני אנשים היו צריכים לשאת אותו כשהוא נמצא על מות. ומן הרימונים ומן התאנים, למקום ההוא קרא נחל אשכול, על אודות האשכול אשר כרתו משם בני ישראל. אוקיי, עכשיו סיכום, סיכום מה שקרה שמה, וישובו מטור הארץ מקץ 40 יום. עכשיו הם מגיעים חזרה למדבר פרן, למקום שבו בני ישראל חנו, משם הם נשלחו, וישובו מטור הארץ מקץ 40 יום, וילכו ויבואו אל משה ואל אהרון, ואל כל עדת בני ישראל, אל מדבר פרן קדשה. וישיבו אותם דבר ואת כל העדה, ויראום את פרי הארץ. אם נדבר על כאילו מושגים בעידן המודרני, נניח שהם קיימו מסיבת עיתונאים ששודרה בטלוויזיה, וכולם ראו את זה, והם עכשיו יושבים לסיכום שליחות הריגול שלהם. אז קודם כל הם מראים להם את פירות הארץ, והם אומרים, פירות הארץ בהחלט טובים, כלומר, מה שקיבלנו, שידענו, שארץ ישראל היא ארץ טובה ורחבה, ארץ זבת חלב ודבש, זה אכן נכון, הנה, זה מה שהם אומרים בהתחלה. וישיבו אותם דבר ואת כל העדה ויראו מפרי הארץ ויספרו לו למשה ויאמרו באנו אל הארץ אשר שלחתנו וגם זבת חלבי וזה פריה, כלומר לזה יש אישור. המרגלים אישרו שאכן זה כך. ועכשיו בא המשך. אפס, כי אז העם היושב בארץ. שאלת אותנו האם אנשי הארץ הם חזקים או חלשים? אם כן הם חזקים מאוד, אז זה חזק. אפס כי אז העם היושב בארץ, והערים בצורות גדולות מאוד, וגם ילידי הענק ראינו שם. עמלק יושב בארץ הנגב, והחיטי והיבוסי והאמורי יושב בהר, והכנעני יושב על הים ועל יד הירדן. כלומר, מה הדיווח בעצם אומר? הארץ היא נהדרת, הפירות מצוינים, אבל הערים בצורות, לא יהיה לנו יכולת למוטט את החומות הבצורות, אנשי הארץ חזקים מאוד, ולכן בשורה התחתונה הארץ טובה אבל היא לא שווה את המחיר של מספרם של החללים שיפלו וגם מי אומר שבכלל נצליח לנצח אותם. עכשיו, כאן מתוארת דרמה, באמצע מסיבת העיתונאים הזאת יש לנו 12 נציגים, קם אחד, כלב, ויעש כלב, כלב בן יפונה משבט יהודה, ויעש כלב את העם אל משה ויאמר עלו נעלה וירשנו אותה, כי יכול נוכל לה. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. כלומר, הסתבר שיש בתוך מערכת המודיעין ויכוח האם נוכל או לא נוכל. ובוויכוח הזה הרוב אומרים, אין סיכוי, הם חזקים מאיתנו, לא נוכל לרשת את הארץ. כלב בא ועומד בקול גדול ואומר, לא, נכון, הם, תראו, הוא לא מתכחש לזה שהם חזקים. אף אחד לא מתכחש לכלום, כלומר, לא אלה שאמרו לא כדאי ללכת אל הארץ, לא מתכחשים לזה שהארץ היא טובה ורחבה וארץ זבת חלב ודבש. וגם כלב לא מתעלם מזה שאנשי הארץ חזקים. הוא רק אומר, אנחנו כן נוכל לנצח אותם. כלומר, יש פה הערכות מודיעיניות חלוקות. בשאלה, איך להעריך את כוחם מול היכולת שלנו לנצח אותם. אחרי שכלב אומר את הדברים האלה, מה שקורה זה שהוא מותקף על ידי חבריו למשימת הריגול. והאנשים אשר עלו עמו אמרו, לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. אגב, במדרש כתוב, מה זה חזק הוא ממנו? ממנו זה לא רק מאיתנו, אלא חזק הוא ממנו, מבורא עולם. שהרי צריך להבין, כל משימת הריגול הזאת, כמו שאמרתי מתחילה, ובהמשך עוד נחזק את הדברים האלה יותר, היא קריאת תיגר על הבטחת השם.
הוא הבטיח שהארץ טובה ורחבה, נכון? עכשיו, לא רק זה. הקדוש ברוך הוא הוציא את בני ישראל ממצרים. כדי להוציא את בני ישראל ממצרים, הוא החריב בעצם, כפשוטו, את הממלכה הגדולה בעולם באותה תקופה, ממלכת מצרים. היא חרבה. כמו שאומרים החרטומים לפרעה באחת המכות, הטרם תדע כי אבדה מצרים, מצרים נהרסה לחלוטין. הקדוש ברוך הוא שינה את הטבע והראה את היכולות שלו. בקיצור, יש קבלות כאן. אחרי שבני ישראל יוצאים ממצרים, כל הצבא המצרי מוטבע בים. אין אוכל, יורד מן משמיים. כלומר, לבוא ולהטיל ספק עכשיו ביכולת של האלוקים לנצח את הכנענים, אחרי שיש קבלות על כך שהוא ניצח את המצרים במרכאות, זה הדבר פה שהוא בעייתי מאוד. וזה מה שכתוב כאן במדרש, כי חזק הוא ממנו כביכול ממנו, מריבונו של עולם. ממשיכה התורה, ויוציאו דיבת הארץ אשר תרו אותה על בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה, ארץ אוכלת יושביה היא, וכל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות. ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. אז כמה דברים צריך לדעת פה. קודם כל, מה זאת אומרת שהם מוציאים את דיבת הארץ רעה, והם אומרים, הארץ הזאת היא ארץ אוכלת יושביה. מעניין, הם כאילו שמעו את החדשות שלנו של היום. אבל איך הם ידעו? מה זאת אומרת שהארץ אוכלת את יושביה? הדבר הנוסף, כל העם אשר ראינו בתוכה אנשי מידות, כלומר גדולים, חזקים, ושם ראינו את הנפילים, בני ענק מן הנפילים, ושימו להם מה כתוב כאן, וזה נקודה פסיכולוגית מאוד מרתקת. ונהי בעינינו כחגבים, וכן היינו בעיניהם. כלומר, מכיוון שהם היו כאלה גדולים, אנחנו נראינו לידם כאלה קטנים, כמו חגבים לעומת בני אדם, כן? ואיך זה מתחיל? זו הנקודה הפסיכולוגית, היא אגב הרבה יותר עמוקה ממה שאוכל להתייחס אליה עכשיו. ואני בעינינו כחגבים, כלומר אנחנו הרגשנו את עצמנו כאלה קטנים. ולכן הערכה שלהם הייתה שכן היינו בעיניהם. כביכול, וזה בעצם העניין, אדם רואה את עצמו, וכמו שאדם רואה את עצמו הוא בעצם מקרין לאחרים איך להסתכל עליו. כשאתה רואה את עצמך כחגב, אז אתה באמת חגב, בעיני האחרים. אבל אם אתה חגב, אתה נראה כמו אריה בעיני עצמך, אז גם האחרים יירתעו ממך. אבל פה היה להם איזה מין רגשי נחיתות כאלה, ואנחנו קטנים, הם גדולים, ואין מצב, אין סיכוי. התגובה של עם ישראל הייתה, ותישא כל העדה, כל העדה, ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. כלומר, הדיווח היה מאוד פסימי ומאוד נגטיבי, והעם קיבל את זה, שכנראה אין סיכוי. זה לא טוב שנעלה לארץ, כי אם נעלה לארץ, זה בעצם יהיה התאבדות לאומית. הם יחסלו אותנו. לא נוכל, והם מבינים שלשם הולכים, וזה כאילו מן הליכה מראש למלכודת מוות. הם בוכים. בגמרא כתוב על זה, ויבכו העם בלילה הוא. אותו לילה ליל תשעה באב היה, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני קובע לכם בחייה לדורות. הבחייה הזאת הייתה בחייה לא מוצדקת, בחייה לא נכונה. כדי לחפר עליה, אנחנו מציינים כל כך הרבה לילות תשעה באב לאורך הגולה. כלומר, כל הבחיות, זה הביטוי שנקרא בחייה לדורות. הבחייה לדורות הזאת עניינה לתקן ולהחזיר את הדברים הלא נכונים שקרו באותה בחייה לא מוצדקת שהייתה בלילה ההוא. מה קרה בעקבות זה? ואילונו, עכשיו כל העדה, ואילונו על משה ועל אהרון כל בני ישראל, ויאמרו אליהם כל העדה, לומתנו בארץ מצרים, או במדבר הזה לומתנו. ולמה השם הביא אותנו אל הארץ הזאת לנפול בחרב? נשינו וטפנו יהיו לבז, הלא טוב לנו שוב מצרימה. מה שהם אומרים כאן בעצם, ובתלונה הזאת הם גם גזרו את גזר דינם. לא היה שווה לצאת ממצרים. הלוואי שהיינו מתים במצרים. או עכשיו שכבר אנחנו לא במצרים, הלוואי שנמות במדבר ולא נלך לשם כדי למות שם. כי מה שיקרה זה, אם נלך לשם, גם נמות שם, וגם נשינו וטפנו וכל מה שיש לנו יהיה לבז. זה מה שהם אמרו.
הלא טוב לנו שוב מצרימה, ואז הם מחליטים שבמצב הנוכחי הם רוצים לחזור חזרה למצרים, כי הרי במדבר הם לא יכולים להתקיים, לארץ ישראל הם לא רוצים לעלות, אין להם ברירה אלא לחזור למצרים. עד כדי כך שכתוב פה, ויאמרו איש אל אחיו, ניתנה ראש ונשוב המצרימה. כלומר, בואו נמנה מנהיג, כמובן לא משה, מנהיג שיקח אותנו ואת כל העם חזרה למצרים. ניתנה ראש, נציב בראשנו מישהו ונשוב למצרים. ויפול משה ואהרון על פניהם לפני כל קהל עדת בני ישראל, ויהושע בן נון וכלב בן יפונה מן התרים את הארץ קרעו בגדיהם. וכאן מוזכר יהושע בן נון כשותף של כלב בהתנגדות לדיווח של עשרת חבריהם. כן? ויאמרו, יהושע וכלב, ויאמרו אל כל עדת בני ישראל לאמור, הארץ אשר עברנו בה לתור אותה טובה הארץ מאוד מאוד. תסתכלו על החלק החיובי של הדברים. הרי כולם מסכימים, גם חברינו מסכימים שהארץ היא טובה מאוד מאוד. עכשיו, בקשר להאם אנחנו יכולים לנצח אותם או לא, הם חזקים? נכון שהם חזקים, אבל, אומרים יהושע וכלב לעם, אם חפץ בנו השם והביא אותנו אל הארץ הזאת, הוא נתנה לנו. ארץ אשר היא זבת חלב ודבש. אך בהשם אל תמרודו, ואתם אל תראו את עם הארץ, כי לחמנו הם, שר צילה מעליהם, והשם איתנו אל תראו. מה הם אומרים כאן בעצם, יהושע וכלב? הם מחדדים את ה... הם מביאים את זה להגדרה מדויקת של מה שקורה כאן. מה שקורה פה זה מרידה בהשם. כלומר, אם אתם מקבלים את הערכת חברינו המרגלים שאמרו שלא כדאי, כי זה מרשם להתאבדות ואנחנו הולכים למות שמה, אז אתם כופרים ביכולת של השם לגרום לנו לנצח אותם. זאת כפירה, זה מרד, זה מרידה בהשם. אחרי שהם אומרים להם את זה, התגובה של ה... עם ישראל, ויאמרו כל העדה לרגום אותם באבנים. רצו להרוג אותם. איך הם מעיזים, יהושע וכלב, לנסות עכשיו לשכנע את העם בכל זאת ללכת. וכבוד השם נראה באוהל מועד אל כל בני ישראל. ואז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ויאמר השם למשה, עד אנה ינעצוני העם הזה, ועד אנה לא יאמינו בי בכל האותות אשר עשיתי בקרבו, האנשים האלה ראו 10 מכות מצרים בעיניהם, ראו קריאת ים סוף, ראו מן יורד מן השמיים, ראו פנים בפנים דיבר השם עמכם בהר מתוך האש, ראו את ניצחון על מלחמת עמלק. את כל האותות האלה עשיתי בקרבו, מה עוד צריך? עכשיו הם מטילים ספק אם אני יכול להכניס אותם לארץ או לא? לכן, שוב, מצד מידת הדין, מה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה זה את הדברים הבאים. עקנו בדבר ואורישנו, ויעשה אותך לגוי גדול ועצום ממנו. כלומר, כמו בחטא העגל, זוכרים שציינו את שני הדברים האלה? כמו בחטא העגל שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הרף ממני ואשמידם, גם בחטא המרגלים, אחרי שקרה כל הדבר הזה, שהם מקבלים את דברי הדיבה של המרגלים, ורוצים לרגום את יהושע וכלב, ורוצים למנות ראש ולחזור חזרה למצרים, גזר הדין מצד מידת הדין היה עונש מוות קולקטיבי, עקנו בדבר ואורישנו. ושוב, משה עומד בפרץ ולולא משה בחירו, שמתפלל ומציל את עם ישראל, עם ישראל היה נכחד חלילה. ויאמר משה אל השם, ושמעו מצרים כי העלית בכוחך את העם הזה מקרבו, ואמרו אל יושב הארץ הזאת. כלומר, המצרים הרי כבר ראו את היכולת של השם. עכשיו, איך הם יסבירו את הסיטואציה? מה משה פה בעצם עושה? כשמשה מתפלל כאן, הוא בעצם מעלה פה טיעון, הוא מעלה פה ארגומנט. ומהו הארגומנט? יכול להיות שמצד מידת הדין הם מרדו ולכן מגיע להם עונש מוות, עם ישראל. אבל אומר משה לקדוש ברוך הוא, אתה צריך לקחת בחשבון את המושג שנקרא חילול השם. כלומר, איך זה יתפרש בעולם? אומות העולם לא יפרשו את זה, הם מרדו בהשם ולכן השם העניש אותם. איך הם כן יפרשו את זה? הם יפרשו את זה בצורה הזאת. המצרים יאמרו אל יושב הארץ הזאת, ושמעו מצרים, כי העלית בכוחך את העם הזה מקרבו. כוחך, הכוונה היא 10 מכות מצרים, קריאת ים סוף, כל מה... היד החזקה שהייתה במצרים. יאמרו המצרים לכנענים, ושמעו מצרים ועכשיו, ואמרו אל יושב הארץ הזאת, אל יושבי ארץ כנען, שמעו כי אתה השם בקרב העם הזה, אשר עין בעין נראה אתה השם, ועננך עומד עליהם, ובעמוד ענן אתה הולך לפניהם יומם, ובעמוד אש לילה. עכשיו, מה יקרה? אם תמית אותם, והמדת את העם הזה כאיש אחד, ואמרו הגויים אשר שמעו את שמעך לאמור, מבלתי יכולת השם להביא את העם הזה אל הארץ אשר נשבע להם, וישחטם במדבר. כלומר, מה שהם יגידו זה שנגמר לך הכוח.
כלומר, היית גדול על המצרים, כלומר, הצלחת, היקטת את המצרים, אבל ברגע שאתה רוצה לממש את ההבטחה, לתת להם עכשיו מקום חלופי, במקום תושבי ארץ כנען החזקים, אז זה יתברר, אז זה יתפרש בעולם כאילו שאין לך יכולת, וזה חילול השם. ולכן הוא אומר, משה ממשיך ואומר, ואתה יגדלנה כוח השם, כאשר דיברת למור. אני רוצה להזכיר שוב, גם על זה דיברנו בעבר בעריכות, שמיד אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, זה מופיע בספר שמות פרק ל"ג, פרשת כי תישא, שהקדוש ברוך הוא מגלה למשה את הסוד שנקרא 13 מידות של רחמים. השם השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, והוא אומר לו, והגמרא אומרת, ברית כרותה ל-13 מידות של רחמים שאינם חוזרות ריקם. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, בכל עת שחוטאים, אם עושים תשובה ואומרים לפני 13 מידות אלו, זה עובד. אומר משה לקדוש ברוך הוא, אתה זוכר שדיברנו על זה לפני שנה בחטא העגל? אז אתה גילית לי את העניין של 13 מידות, עכשיו הוא משתמש בזה, ואתה יגדלנה כוח השם. כלומר, תגביר צורת הנהגה אחרת על מידת הדין שמחייבת הכחדה של עם ישראל, וצורת ההנהגה האחרת היא מידת הרחמים. מידת הרחמים זה 13 מידות, הרי 13 מידות נקראים 13 מידות של רחמים, שהם השם השם כרחום וחנון. משה עכשיו משתמש עם העניין הזה, ואתה יגדל לכוח השם, כלומר תפגין פה גדלות כוח בזה שאתה מעביר את מידת הדין וממיר אותה במידת הרחמים. ואתה יגדל לכוח השם כאשר דיברת, כמו שאמרת לי למור, השם ערך אפיים ורב חסד נושא עוון ופשע ונקה לא ינקה, פוקד עוון עמות על בנים השלישים והרבעים, סלח לה, זו הבקשה שלו, סלח לה לעוון העם הזה כגודל חסדך. זה חסד. וכאשר נסעת לעם הזה ממצרים ועדנה. ביי דווי, למי ששמע פה, כלומר יש מי שאוזן ככה קצת רגישה, מוזכרים פה שלושת המידות של צורת ההנהגה, שזה דין, רחמים וחסד. חסד, דין ורחמים, חדר. בקבלה יש התייחסות לשלושת האותיות האלה. חדר, אם אתם זוכרים פעם, הזכרנו שבעצם הצורה של ה... שזה מוסבר בקבלה, זה שאם אתה לוקח את ה... יש קמץ, פתח, צירה, סגול. אז בואו ניקח סגול, בסגול יש שלוש נקודות, נכון? הנקודה מצד ימין היא חסד, הנקודה מצד שמאל במקביל היא דין, והנקודה באמצע, בדיוק ביניהם קצת למטה, זה רחמים, זה חדר, חסד, דין, רחמים. עכשיו, מצד מידת הדין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עקנו בדבר והורישן. בא משה ואומר, יגדל נכוח השם, הוא מזכיר פה את מידות הרחמים, כן? כאשר מידות הרחמים יפעלו מתוך חסד גמור, כגודל חסדך. אוקיי. ויאמר השם, סלחתי כדבריך. התפילה של משה עבדה, כמו שקדוש ברוך הוא הבטיח לו. ברית כרותה ל-13 מידות של חכמים שאינם חוזרות ריקם. אבל, פה צריך להבין את זה. מידת הדין לא נדחית לגמרי ומתבטלת מפני מידת הרחמים. מידת הרחמים ממתקת את הדין, אבל היא לא מבטלת אותו. וזה מה שכתוב כאן. מה שבעצם מצד מידת הדין היה צריך להיות, זה שבאותו זמן כולם ימותו בדבר. כלומר, השמדה של כלל ישראל. עקנו בדבר והורישן. התפילה של משה עזרה שזה לא יקרה בבת אחת, אבל זה יקרה בתשלומים. כיצד? הנה נראה. ויאמר השם סלחתי כדבריך, ואולם, בת, אבל, ואולם חי אני וימלא כבוד השם את כל הארץ, כי כל האנשים, חי אני, זה שבועה, כמו שאומרים חי אלוקים, אז הקדוש ברוך הוא נשבר במציאותו, שהוא הקיום הנצחי, חי אני וימלא כבוד השם את כל הארץ, כי כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותי אשר עשיתי במצרים ובמדבר עד כאן. ולמרות זאת הם מנסים אותי, ועכשיו מטילים ספק בדבר, אם אני יכול להכניס אותם לארץ או לא, כל האנשים האלה, כל האנשים הרואים את כבודי ואת אותותי אשר עשיתי במצרים ובמדבר, וינסו אותי זה 10 פעמים ולא שמעו בקולי, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעצי לא יראו. ואז בעצם יש פה מיתוק הדין, אבל הדין בכל זאת קיים. כל אלה שקיבלו את הלשון הרע של המרגלים, לא יראו את הארץ. ואיך זה יהיה? נראה. ועבדי כלב, עקב הייתה רוח אחרת אמו וימלא אחריי, ואביא אותי ולארץ אשר בה שמה, וזרעו יורישנה. וזה כולל כמובן גם את יהושע, שהיה המצביא אחרי משה, שהיה בפועל זה שהוריש את תושבי הארץ. והעמלקי והכנעני יושב בעמק, מחר. עכשיו, הנה התיאור של העונש. מחר. פנו וסעו לכם המדבר דרך ים סוף. כלומר, הוא אומר להם, אתם עושים חזרה אחורה פניהם, הם כבר היו בדרך לארץ. נכון, המרגלים הרי עולים
הקצה כנראה הצפוני של מדבר סיני לכיוון חברון. עכשיו הוא אומר להם, תחזרו חזרה, מחר פנו, תפנו, תעשו יוטרן, ועוסעו לכם המדבר דרך ים סוף. וידבר השם אל משה ואל אהרון לאמור, עד מתי לעדה הרעה הזאת אשר הם המלינים עליי את תלונות בני ישראל, אשר שמעתי, אשר הם מלינים עליי שמעתי. אמור אליהם, חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם. וכמו שאמרנו קודם לכן, הם במו פיהם גזרו על עצמם את גזר דינם. הרי הם אמרו, לומתנו בארץ מצרים, או במדבר הזה לומתנו. אז הנה הקדוש ברוך הוא אומר להם, אמור עליהם, חי אני נאום השם, אם לא כאשר דיברתם באוזניי, כן אעשה לכם, במדבר הזה יפלו פגריכם וכל פקודיכם לכל מצטרכם, מבין 20 שנה ומעלה, אשר הלינותם עליי. אם אתם תבואו אל הארץ אשר נשאתי את ידי לשכן אתכם בה, כי אם כלב בן יפונה ויהושע בן נון, ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, ואביא אותי אותם, וידעו את הארץ אשר נעשתם בה. ופגריכם אתם יפלו במדבר הזה, ובניכם יהיו רועים במדבר 40 שנה, ונשאו את זנותיכם עד תום פגריכם במדבר. במספר הימים אשרתרתם את הארץ, למה 40 שנה? במספר הימים אשרתרתם את הארץ, 40 יום, יום לשנה, יום לשנה, תישאו את עוונותיכם 40 שנה, וידעתם את תנועתי. וזה בעצם מה שכתוב בתהילים, 40 שנה עקות בדור. דור שלם צריך יהיה להימחק או לא לראות את הארץ, אבל הוא לא עושה את זה בבת אחת, אלא בהדרגה. אני השם דיברתי, אם לא זאת אעשה לכל העדה הרעה הזאת, הנועדים עליי במדבר. במדבר הזה איתם ושם ימותו. והאנשים, עכשיו, זה עוד לא נגמר. אחרי שכל זה קרה, ומשה אומר להם את התוצאות של מה שקרה, תראו מה קרה. והאנשים אשר שלח משה לטור את הארץ, וישובו וילינו עליו את כל העדה, להוציא דיבה על הארץ. הם שוב מתסיסים אותם מחדש. אתם רואים, תראו מה קורה, והם מוצאים את דיבת הארץ, ולכן הם מקבלים את עונשם מיידית, אותם 10 מרגלים. וימותו האנשים מוציאי דיבת הארץ רעה במגפה לפני השם. ויהושע וכלב חיו, בן יפונה חיו מן האנשים ההם הולכים לטור את הארץ. רק יהושע וכלב שרדו מתוך הקבוצה הזאת של 12 המרגלים. וידבר משה את הדברים האלה לכל בני ישראל, והתאבלו העם מאוד. נו, אז לכאורה זה היה אמור להסתיים פה? עוד לא. כשקוראים את כל זה אפשר קצת לקבל מושג כמה קשה עורף אנחנו. כי תראו מה קרה מיד אחרי זה. הם מתאבלים, נכון? כבר קרה, הם הבינו, והייתה מגפה שקילתה את כל אלה ש... לכאורה הכל היה צריך להיות מובן, אבל מה קורה למחרת בבוקר? וישכימו בבוקר, מי? כל בני ישראל, וישכימו בבוקר ויעלו אל ראש ההר לאמור, הננו ועלינו אל המקום אשר אמר כי חטאנו. הקדוש ברוך הוא אמר להם, תעשו יותר, פנו, סעו לכם. הם אומרים, לא, אנחנו עולים להר. כלומר, אנחנו נכנסים לארץ anyway, לא מקבלים את העונש הזה של להיות עכשיו במדבר, 40 שנה. הננו ועלינו אל המקום אשר אמר השם כי חטאנו. כאילו לתקן את זה, הרי לא רצינו, נכון? אבל עכשיו אנחנו רואים איזה עונש אנחנו הולכים לקבל, אנחנו אומרים, אוקיי, בסדר, אז אנחנו כן הולכים על זה. אפילו שמבחינת הערכה שלנו זה כרוך בהתאבדות, אבל אנחנו עכשיו כל כך מאמינים בהשם, שאנחנו ממש רוצים, כי הבנו את מה שקרה. אומר להם משה, ויאמר משה, למה זה אתם עוברים את פי השם? והיא לא תצלח. אל תעלו, כי אין השם בקרבכם, ולא תנגפו לפני אויביכם. כי העמלקים והכנענים שם לפניכם ונפלתם בחרב, כי על כן שבתם מאחרי השם, ולא יהיה השם עמכם, והם לא שמים לו. ויעפילו לעלות אל ראש ההר, ואהרון ברית השם ומשה לו משהו מקרב המחנה, וירד העמלקי והכנעני היושב בהר ההוא, ויקום ויקטום עד החורמה. זהו, זה הסיפור כמו שהוא מופיע בפרשת השבוע. עכשיו נשארנו פה עם הרבה שאלות, ואני רוצה עכשיו לעבור לתוספת האינפורמציה שנמצאת בספר דברים. בספר דברים בתחילתו, משה רבנו, בסוף 40 שנה במדבר, אחרי שכבר כל הדור הזה עבר מן העולם, אחרי 40 שנה, כתוב בתחילת ספר דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. אחרי ה-38 שנה של המסע הזה, הם הגיעו לשם. ואז משה מוכיח אותם. כל ספר דברים הוא ספר של תוכחה, שמשה אומר להם, בואו נעבור ביחד על כל המסע הזה שהיה לנו מאז שיצאנו ממצרים. והוא מזכיר שם את כל הדברים ברמה של תוכחה. כן? בספר דברים, בפרק א', הוא מגיע לקטע של אחרי שהגענו למדבר פרן, היינו בדרך להגיע לארץ, ואז הוא אומר דבר מאוד מעניין. זוכרים אבל את השאלות ששאלנו פה כשקראנו את זה בפרשת שלח? השאלה הראשונה שהייתה, מה זה שלח לך אנשים? שלח אנשים. חוץ מזה, מה משה מטיל עליהם לבדוק האם הארץ טובה או לא?
השמנה עם רזה, יש בעץ עם עין, הקדוש ברוך הוא הבטיח. כלומר, כל הדבר הזה הוא תמוע. ופשר העניין מתבאר כשאתה קורא את התיאור בספר דברים. בספר דברים הוא מתאר את אותו דבר עם תוספת של כמה פרטים מאוד חשובים של אינפורמציה. בואו נראה. ספר דברים פרק א' מפסוק י"ט ואילך. ונישא מחורב, כלומר אחרי מעמד הר סיני, עברנו, נסענו מחורב, נעלה הענן, ואנחנו מגיעים למדבר פרן. ונישא מחורב הנלך את כל המדבר הגדול והנורא הוא אשר ראיתם דרך הר האמורי, כאשר ציווה השם עלינו אותנו, ונבוא עד קדש ברנע. קדש ברנע נמצאת שם במדבר פרן. אם כן, ואומר עליכם, זאת לפני שליחת המרגלים, ואומר עליכם, באתם עד הר האמורי, אשר השם אלוהינו נותן לנו. אתם עכשיו בחלק הדרומי של ארץ ישראל, בואו תעלו. עכשיו הוא אומר להם, ראו אשר אלוקינו נתן לנו, ראה נתן השם אלוקיך לפניך את הארץ, עלה רש. כלומר, הוא נותן לו פקודת הסתער. אתה עולה עכשיו לכבוש את הארץ, עלה רש. כאשר דיבר השם אלוהי אבותיך לך, אל תירא ואל תחת. ואז קורה הדבר הבא, מתאר משה, ותקרבו אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו. ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהן. אז מה כתוב כאן? שכשהם הגיעו לקדש ברנע במדבר פרן, משה אומר להם, הקדוש ברוך הוא אמר, עלה רש, תלכו לרשת את הארץ. ואז הם באים ואומרים לו, אוקיי, רק לפני שאנחנו הולכים, בוא נשלח מרגלים כדי שיראו לנו את הדרך, איך לכבוש את הארץ. כלומר, היוזמה לשליחת המרגלים באה מהעם, לא מהקדוש ברוך הוא ולא ממשה. ותקרבו אליי כולכם ותאמרו, אתם ביקשתם לשלוח את המרגלים. אוקיי? בואו נראה הלאה. ותקרבו אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהם. אז מה קרה? באו אנשים מקרב העם, כולכם, בעצם בא כל העם עם דרישה לשלוח מרגלים. אומר משה, ויתר בעיניי הדבר. בפשטות איך זה נראה? היה נראה לי בסדר. וכאן צריך לשאול שוב, מה זאת אומרת נראה לך בסדר? הקדוש ברוך הוא הבטיח, לשלוח מרגלים זה להטיל ספק, נכון? מה פתאום זה טוב בעיני משה? אז עוד רגע. ויתר בעיניי הדבר, ואקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבט, ואז הוא מתחיל לתאר שמה שהם אכן נשלחו ויפנו ויעלו הערה ויבוא עוד נחל אשכול וירגלו אותה. בואו רגע נלך לרש"י וננסה לראות מה פשר, כלומר מה טמון פה עוד בדברים האלה, שהעם הוא זה שיוזם לבקש את השליחה של המרגלים, ומה פשר הדבר של ויתה בעיני הדבר, בעיני משה. אומר רש"י, ותקרבו נראה כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו. אומר רש"י, ויתב בעיני הדבר, בעיני ולא בעיני המקום. הקדוש ברוך הוא לא אהב את זה. המקום זה הכוונה הקדוש ברוך הוא, כן? בעיני היה טוב הדבר. עכשיו הוא שואל פה בשם, כל הדברים האלה מופיעים במדרש. רש"י רק מסכם לנו אותה. אז רש"י אומר ככה, ואם בעיני משה היה טוב, למה אמרה בתוכיחות? הרב אומר את זה כחלק מכל ההוכחה שהוא מוכיח אותם, תראו איך התנהגתם. אז כאן כשהוא בא ואומר, אתם ביקשתם לשלוח מרגלים, והדבר לא מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אז מה פירוש שזה מצא חן בעיניי? מה, אני בצד שלכם או בצד של הקדוש ברוך הוא? זו השאלה שנשאלת פה. ואם בעיני משה היה טוב, למה אמרה בתוכיחות? אם הוא גם הסכים עם זה, למה הוא אומר את זה בתור תוכיחה? וכאן יש פה את ההסבר המדהים הזה. משל, לאדם שאומר לחברו, מכור לי חמורך זה. הוא נותן פה, כדי להסביר נכון את הדברים של משה, אז הוא נותן משל. אני אמשיל את המשל הזה במושגי ימינו. פעם חמור היה תחליף לרכב שיש לכל אחד מאיתנו כדי לנוע ממקום למקום. אז פעם היה חמור שהוא מסע ורכיבה וכן הלאה. אז תארו לעצמכם, אל אדם עוצר ליד חבר שלו, אומר לו, אתה מוכר את האוטו? אז הוא אומר לו, אוקיי, אתה רוצה לקנות? כן. אדם אומר לחברו, מכור לי חמורך הזה. אמר לו, הם, כן, אוקיי, אני מוכן למכור. אז הוא אומר לו, תראה, לפני שאני קונה ומשקיע הרבה כסף בקניית האוטו הזה, בקניית החמור הזה, תן לי אותו לניסיון, תן לעשות עליו סיבוב, לראות אם הוא נוסע טוב, כן? נותנו אתה לי לניסיון, אומר לו, הם, אין בעיה, האוטו מצוין, אתה רוצה, קח אותו לאיזה טסט שאתה רוצה. אז הוא שם ממשיך לשאל אותו, בהרים ובגבעות,
אני לא אקח את החמור רק ככה למסע במישור. האם הוא יכול לטפס על הרים? 4x4? הוא יכול לטפס את הקסטל? בלי להתאמץ? כן? זה השאלה. אמר לו, הן, אין בעיה, תשמע, הוא במצב נהדר, אתה... הוא עושה מה שאתה רוצה. כיוון שראה הקונה הפוטנציאלי שאין מעקבו כלום, כאילו שהוא לא יכול להציב לו אתגרים, הוא לא מפחד משום דבר, הוא אומר לו, תבדוק אותו, אין בעיה, שאינו מעקבו כלום. אמר הלוקח, הקונה, אמר בליבו, בטוח הוא זה שלא ימצא בו מום. בטוח שאין בזה דפקט, זה כנראה כאן מצב טוב. אז הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני מוותר על הטסט, חבל על הזמן. אם אתה כל כך בטוח ואתה ככה אומר את הדברים בביטחון, איזה צ'אלנג' אני מציע לך, אז הנה, קניתי, קח את הכסף. אמר לו, מיד אמר לו, תול מעותיך ואיני מנסה. זה המשל, אוקיי? עכשיו מסביר, הדברים האלה מסבירים את מה שאמר משה. משה הרי בא לעם ואמר להם, הקדוש ברוך הוא הולך להכניס אתכם לארץ זבת חלב ודבש, לארץ טובה ורחבה. הם באים ואומרים לו, אתה בטוח? בואו נשלח מרגלים. אין בעיה, תשלחו מרגלים, הארץ טובה, אני אומר לכם. בטוח? כן. מה היה צריך להיות עכשיו? הוא המוכר כביכול, הם הקונים, וכל מה שהם אומרים לו, בואו נבדוק ככה, הוא אומר להם, תבדקו מה שאתם רוצים, הכל בסדר. מה היה צריך להיות? שהם יגידו לו, אתה כל כך בטוח, אז אם ככה אנחנו מוותרים על הטסט. והם לא אמרו את זה. הם אמרו לו, אנחנו הולכים על הטסט בכל מקרה. כן? מעתה אף אני אומר, הוא מסביר את דבריו של משה, מעתה אף אני הודיתי לדבריכם, כשאתם שאלתם אותי, בואו נשלח מרגלים, אז אמרתי, אוקיי, אתם יודעים מה, תשלחו מרגלים. מעתה אף אני הודיתי לדבריכם, שמה תחזרו בכם, שתראו שאני מעכב, כלומר, ואיתה בעיני הדבר, זה לא אמירה של הסכמה, אלא זה מין ציניות כזאת. אומר, אז אני אמרתי, אוקיי, זה מה שאתם רוצים, באמת, אחרי כל מה שראיתם, עוד צריך לנסות, הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים לשלח מרגלים, תשלחו מרגלים. כן? ואתם לא חזרתם בכם. לא חזרתם בכם, למה? כי לא האמנתם לביטחון. אמרתם, אנחנו רוצים לבדוק בעצמנו. במילים אחרות, אתם מטילים ספק ביכולת של אלוקים. ולכן קרה פה הדבר הבא. תראו את רשי הבא, שלח לך. עכשיו אני חוזר לרשי על פרשת השבוע שלנו. מה פירוש המילים, ויאמר השם אל משה, שלח לך אנשים? אומר רשי, שלח לך לדעתך. אני איני מצווה לך. אם תרצה, שלח. לפי, שבאו ישראל ואמרו נשלחה אנשים לפנינו כמו שכתיב, שכתוב ותקרבו נראה כולכם בספר דברים. ומשה נמלך בשכינה. לפני שכשמשה אמר להם, אוקיי, בסדר, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, נו, מה אתה אומר? הם רוצים לשלוח מרגלים? כן? אמר, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני אמרתי להם שהיא טובה, שאני אמר אלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ טובה. אתם רוצים לבדוק או אתם מטילים ספק בזה? חייכם שאני נותן לכם מקום לטעות בדברי המרגלים. למען לא יירשוע. אם אתם מטילים ספק, אחרי כל מה שראיתם, 10 מכות מצרים קראתם עשו וכולי, כן? אתם מטילים ספק, אז אתם לא ראויים לרשת את הארץ. לכן, אתם ביקשתם לשלוח מרגלים, אני אתן לכם לשלוח מרגלים, למרגלים האלה יהיו שתי עמדות, ואני אתן לכם את האפשרות לבחור. והם בחרו לשמוע למפקפקים ביכולת של הקדוש ברוך הוא לכבוש את הארץ. ולכן הם לא ראויים. כי אם אתה לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אתה לא ראוי לקבל את הארץ. זאת אומרת, זה היה פה כל התהליך. זה פשר המילים, שלח לך אנשים. למרות שכתוב בתחילת פרשת לך לך, בתחילת פרשת שלח לך, על פי השם. הוא שלח אותם על פי השם כי משה נמלך בשכינה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו את הדברים, שוב, לאור ההסבר הזה, אתם לא פיקפקתם, אתם לא ראויים לדבר, אז אני אתן לכם אפשרות לשלוח את המרגלים ולטעות בדבריהם. וזה מה שקרה. עכשיו, מה המשך התיאור שם? הם מגיעים, משה מתאר, בספר דברים אני חוזר, כן? הם עולים לרגל את הארץ, ויקחו בידם מפרי הארץ, ויורידו אלינו, וישובו אותנו דבר, ויאמרו, טובה הארץ אשר השם אלינו נותן לנו. עכשיו, שימו לב להמשך. משה רבנו לכאורה בעצם פה לא נותן תמונה שלמה של הדיווח של המרגלים. הוא מדבר על פתיחת הדברים, ובפתיחת הדברים הם גם אמרו, וזה מופיע גם בספר במדבר, שהארץ היא טובה, נכון? מה משה מציין כאן? שהמרגלים באו ואמרו, הארץ טובה כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, והנה פרי הארץ שהם פירות יפים וגדולים, כן? ויקחו בידם מפרי הארץ ויורידו אלינו וישיבו אותנו דבר ויאמרו, טובה הארץ אשר השם אלינו נותן לנו. ועכשיו פה הוא חותך כאילו, תהנה, בהמשך הוא יחזור על זה, אבל מה הייתה התגובה של העם?
ולא אביתם לעלות, למרות שהארץ טובה, ופריה הוא טוב, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח, והם הביאו לכם דוגמה, ותמרו את פי השם אלוקיכם. הוא מדבר פה עכשיו אל העם. אתם לא רציתם לעלות. עכשיו הוא מוסיף פה דבר שהוא דבר נורא והיום. הוא ממשיך ואומר ככה, אתם לא רציתם לעלות, ומה עשיתם במקום? ותרגנו באוהליכם, ותאמרו. אתם ישבתם באוהלים שלכם ורטנתם. איך קוראים לזה בעברית מודרנית? כיתרתם. כן? התלוננתם. ותרגנו באוהליכם ותאמרו, ומה אמרתם? שימו למה הוא אומר פה, זה לא יאומן. ותאמרו, בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. מי שמבין מה שהם אומרים פה, אני רק פשוט אתרגם את זה בקצת יותר מילים כדי שנבין. הם אומרים, הקדוש ברוך הוא שונא אותנו. ומכיוון שהוא כל כך שונא אותנו, הוא עשה את 10 מכות מצרים, והרס את הממלכה המצרית, והטביע את הצבא המצרי בים, כל זה כי הוא שונא אותנו. כי למה? הוא רוצה להוציא אותנו ממצרים, כדי להוביל אותנו להשמדה בארץ כנען. זאת אומרת, בשביל זה הוא עשה את כל ניסי מצרים. זה מה שהם אומרים. בשנאת השם אותנו, הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. אנה אנחנו עולים? כלומר, לאן אנחנו בדיוק הולכים? אנחנו הולכים להתאבד. אחינו המסו את לבבנו, כלומר, אותם 10 מרגלים שהוציאו את דיבת הארץ רע, הם המסו את לבבם, כלומר, גרמו להם לפחד. אחינו המסו את לבבנו למור עם גדול ורע ממנו, ערים גדולות ובצורות בשמיים, וגם בני ענקים ראינו שם. זה מה שאתם אמרתם. אומר משה, ואומר עליכם לא תארצון ולא תירון מהם. השם אלוהיכם ההולך לפניכם, הוא יילחם לכם. ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. אני הרגעתי אתכם ואמרתי לכם, נכון, הם חזקים מבחינה פיזית. אז מה? גם המצרים היו חזקים. הם באו עם כל חיל פרעה שרדפו אחריכם לים. מה היה שם? אמרתי לכם, השם יילחם לכם ואתם תחרישון, וככה היה. אז הם חזקים, אז מה? השם יותר חזק מהם. זה מה שאומר משה. השם, הוא יילחם לכם ככל אשר עשה לכם במצרים לעיניכם. ותבינו, זה לא סיפורים. אתם ראיתם את היכולות האלוקיות במצרים. ראיתם את זה לעיניכם. ובמדבר אשר ראית, לא רק במצרים, במדבר אשר ראית אשר נשאך השם אלוקיך כאשר יישא איש את בנו בכל הדרך אשר הלכתם עד בואכם עד המקום הזה. הורדת המן, לקיים עם של כל כך הרבה אנשים במשך שנה שלמה על ידי מן שיורד כל יום מן השמיים, ראיתם את היכולת האלוקית, כן? ובדבר הזה אינכם מאמינים באשם אלוקיכם? אז בזה אתם לא מאמינים שהוא יכול להכניס אתכם לארץ ישראל? ההולך לפניכם בדרך לתור לכם מקום לחנותיכם, לחנותכם באש לילה, לראותכם בדרך אשר תלכו בה ובענן יומם, וישמע השם את כל דבריכם ויקצוף וישבע לאמור. אם יראה איש באנשים האלה הדור הרע הזה את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם, זולתי כלב בן יפונה הוא יראנה ולא ייתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו, יען אשר מילא אחרי השם. עכשיו משה מוסיף פה עוד דבר אחד. גם בי יתענף השם, בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. זה כאילו מין השלכה צדדית של חטא המרגלים. משה רבנו היה צריך לחיות 120 שנה. אם המרגלים היו משכנעים את העם שאפשר לעלות לארץ ולא מוצאים את דיבת הארץ רעה, אז הם היו באותה שנה נכנסים לארץ. ואז משה רבנו היה נכנס איתם לארץ וחי איתם עוד 40 שנה. זה שהם גרמו לזה שהעם התעכב במדבר 40 שנה ומשה הנהיג אותם, הוביל את משה למיצוי ימיו שנקבעו לו מראש, ולכן גם הוא לא נכנס לארץ. אחד מהדברים שהם גרמו זה שמשה לא ייכנס לארץ. למה אומרים תמיד שזה בגלל שמשה ייקח את הסלע? זה עוד דבר. זה כאילו סיבה, יש סיבה מיידית ואת הסיבה האולטימטיבית. יש תמיד את ה-secondary cause. אבל זה אחד מההשלכות של זה. כן? גם אתה לא תבוא שם. יהושע בן נון עומד לפניך, הוא יבוא שם, אותו חזק, כי הוא ינחילנו את ישראל, ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, ובניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע, הם יבואו שם ולהם יתננה, והם ירשוע. עכשיו, הוא ממשיך ומצייר את מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ואתם פנו לכם, עשו המדבר הדרך ים סוף. ותענו ותאמרו אליי, חטאנו להשם. לכן אנחנו מודים שחטאנו, עכשיו אנחנו רוצים לתקן את זה. איך? אנחנו נעלה ונלחמנו ככל אשר ציוונו השם אלוקינו. כלומר, אנחנו קיבלנו את עמדת המרגלים ואמרנו, לא רוצים להילחם, עכשיו אנחנו כן רוצים להילחם. השתכנענו שבאמת השם יכול להציל אותה, לכבוש לפנינו את הארץ. ותחגרו איש את כלי מלחמתו ותהינו לעלות ההרה. ויאמר השם אליי, אמור להם, לא תעלו ולא תילחמו, כי אינני בקרבכם, ולא תנקפו לפני אויביכם, ואדבר אליכם ולא שמעתם. ותאמרו את פי השם ותזידו ותעלו ההרה,
ויצא האמורי יושב בהר ההוא לקראתכם, וירדפו אתכם כאשר תעשינה הדבורים, ויקטו אתכם בשעיר עד החורמה. ותשובו ותבכו לפני השם, ולא שמע השם בקולכם, ולא יאזין לכם, ותשבו בקדש ימים רבים, כימים אשר ישבתם, וזה הוביל לכל ה-38 שנים שלאחר מכן של השהייה במדבר. זהו, זה התיאור בספר דברים, והדברים קצת משלימים זה את זה. יש שתי נקודות שאנחנו נסיים איתם את מה בעצם קרה כאן. שתי הנקודות החשובות הן להבין למה המרגלים הוציאו את דיבת הארץ רעה. נקודה א'. נקודה שנייה זה למה בני ישראל קיבלו את העמדה הנגטיבית ודחו את העמדה הפוזיטיבית של יהושע וכלב. אלה שתי נקודות מרכזיות, מהותיות מאוד. אני אנסה להתייחס אליהן בקצרה כדי פשוט לסגור את המעגל ופחות או יותר להבין לפחות בגדול מה קרה. יש תמיד את המצב של חצי הכוס המלאה וחצי הכוס הריקה. כבר נתנו את הדוגמאות האלה בעבר כמה פעמים. כן, יש אנשים שהם מטבעם אופטימיים, ומאחרים שמטבעם באישיות שלהם הם פסימיים. הדוגמה שתמיד אני נותן כדוגמה חביבה, קבוצה של 20 אנשים יצאה לטיול. טיול. מאוד נהנו מהטיול. הטיול היה מקסים, ראו כל מיני נופים משגעים. היה טוב. גמרו את הטיול, עושים עכשיו ראיון עם המשתתפים של הטיול, איך היה הטיול. כולם מסכימים שהטיול היה נהדר. אבל חלק מהאנשים בתגובה הראשונה יגידו, נכון, אבל האוכל היה על הפנים. אחרים יגידו, אבל וואו, זה היה טיול משגע. עכשיו צריך להבין, גם אלה שהתלוננו על האוכל, הסכימו שהטיול היה יפה. הם לא הייתה להם בעיה עם זה שהטיול היה יפה. רק זה היה חלק שהם פשוט לא טרחו להזכיר אותו בסיכום של הטיול. הם תמיד מתמקדים במה לא היה בסדר. האחרים מסכימים כנראה בהחלט גם כן, שבאירועים אחרים האוכל היה יותר טוב. האוכל עכשיו לא היה מן המשובחים. אבל כשהם נדרשים לסכם את הטיול, מבחינתם הם רואים את החלק החיובי. זאת אומרת, יש פה נתונים, אותם נתונים שעומדים בפני כולם. רק מישהו משום מה בוחר להתמקד בפוזיטיב, ומישהו משום מה בוחר להתמקד בנגטיב. והדבר המרתק הוא זה המשום מה הזה. כלומר, למה? למה מישהו ירצה להתמקד בפוזיטיב, ואחר לעומתו ירצה? כי נבין, זה לא דבר אובייקטיבי, זה דבר סובייקטיבי. זה נובע מהאישיות של המתבונן בנתונים, לא מהנתונים. הנתונים כולם נמצאים בשלמותם בפני כל הנוכחים. רק עכשיו אני בוחר איזה משקל לתת לנתונים האלה, ואני משום מה בוחר להתמקד בחיובי, או משום מה להתמקד בשלילי. המשום מה הזה לא קשור לנתונים, אלא קשור למשהו פנימי בתוך האישיות שלי. בפשטות אפשר להגיד, וככה אמרו פסיכולוגים שטחיים, אדם מריר, ממורמר, שרע לו בחיים, תמיד יחפש בכל דבר את הנגטיב. אדם שכיף לו בחיים והיו לו, הייתה לו ילדות מוצלחת, תמיד יראה את הדברים החיוביים. אבל אנחנו רוצים להיכנס פנימה, זה נכון, אבל אנחנו רוצים להיכנס פנימה יותר, לנסות להבין למה. למה מישהו מתמקד בזה? מה זאת אומרת, זה אכן קשור לנקודות האופי שלו, אבל זה קשור למשהו מאוד מרתק. ובסיפור של המרגלים, יש לנו פה גילוי מדהים שמגלה לנו הזוהר. הזוהר מתייחס לעניין של עשרת המרגלים מול שני המרגלים, יהושע וכלב שדיברו בשבח הארץ, ועשרת המרגלים שדיברו בגנות הארץ. והוא מגלה לנו פה נקודה נסתרת שהניע את המרגלים. בואו תראו מה זה. זה כתוב בארמית, אני אתרגם את זה לעברית, אבל לשון הזוהר, על פרשת שלח. אומר הזוהר, פרשת שלח, ספר במדבר, דף קנ"ח עמוד א', וישלח אותם משה, כולם אנשים, ראשי בני ישראל הם. הזוהר בוחר לומר את זה כאן ממש בהתחלה. האנשים שנבחרו לא היו סתם אנשים. הם היו אנשים, ראשי בני ישראל, אנשים חשובים. לא אנשים, אנשים שנבחרו בקפידה על ידי משה. כן? אומר הזוהר, וישלח אותם משה, כולם אנשים, כולהו זכאים, הבו, וראשי די ישראל הבו. כולם, בזמן שהם נשלחו, יצאו למשימה, היו אנשים זכאים, כלומר צדיקים.
וראשי העם, ראשי העם ישראל היו. אבל מה קרה? מה השתבש פה? אבל אינום דברו לגרמיו איתה בישה. הם משכו לעצמם עיצה רעה. איתה זה עיצה, בישה זה רע. הם משכו לעצמם או משכו את עצמם למקום רע. מה גרם את זה? עמי נת לעץ הדת. שואל הזוהר, למה? הם היו אנשים צדיקים וחשובים. למה הם הלכו לכיוון הנגטיבי הזה? למה הם לקחו את העצה הזאת, את העצה הרעה הזאת? אז שימו לב, כאן הוא אומר את זה. אלא אמרו, אי יעלון ישראל לערה, נתעבר ענן מלהבי ריישן. אנחנו עכשיו ראשי בני ישראל. כלומר, לא במקרה התורה מזכירה שהם היו ראשי בני ישראל. כי זה היה המניע. מה היה המניע? כשבוחרים מישהו, אמרנו נשיא, זה מישהו שהוא מנוסה מהעם. שימו לב, מנוסה מהעם. כלומר, אם העם נמצא ברמה מסוימת, והוא נמצא מעל הרמה הזאת, הוא נקרא נשיא. עכשיו, יש הבדל בין עם ישראל כשהם נמצאים במדבר, לבין עם ישראל כשהם נמצאים בארץ ישראל. כבר הזכרנו כמה פעמים שארץ ישראל היא לא סתם עוד מקום, היא ארץ הקודש. והרבה מאוד מהמצוות שהם הצטוו לפני שנה ובמהלך השנה האחרונה, מאז מעמד הר סיני, מתחילה במילים, כי תבואו אל הארץ אשר אנוכי נותן לכם וקצרתם את קצירה ועשיתם כך. כלומר, יש הרבה מאוד מצוות בארץ שהן מוגדרות כמצוות התלויות בארץ. כלומר, העם נמצא ברגע זה במצב שהוא לא בארץ, ולכן הוא לא צריך לקיים מצוות מסוימות, מה שאומר שהוא נמצא ברמה רוחנית מסוימת. כשהם יעלו לארץ, עצם הכניסה לארץ והמחויבויות הרוחניות הנלוות או המתבקשות מזה, ירים את הרמה של הקבוצה כולה. איך זה קשור למרגלים? הם אומרים ככה. אנחנו ראשי העם עכשיו, כשהעם נמצא כאן במדבר. אם נעלה לארץ, העם כולו יידרש להגיע למעלות גבוהות יותר, וזה גם יחייב אותנו לעלות למדרגות גבוהות יותר. ומי אמר שזה אכן יקרה? ואז, כשיהיו בחירות נוספות כבר בארץ ישראל לראשי העם, מי אמר שאנחנו ניבחר? במילים אחרות הם פוחדים עכשיו להפסיד את הג'וב שלהם. וזה המניע הפנימי הנסתר שגורם להם, כך אומר הזוהר, בואו נראה את זה בפנים. אלה אמרו, אי יעלו ישראל לארה, אם יעלו יכנסו ישראל לארץ, נתעבר ענן מלמהבי ריישין. אנחנו נסיים את הקדנציה שלנו בתור ראשי העם, ראשי בני ישראל, וימנה משה ריישין אחרנים, ומשה ימנה ראשים אחרים, שונים מאיתנו, גבוהים יותר מבחינה רוחנית. דהענן זכינן במדברה למהבי ריישין. אנחנו בתנאי המדבר, ברמת המדבר, אנחנו זכינו להיות ראשים. אבל בארה לא נזכה, אבל בארץ ישראל מי אמר שנזכה? הוא כנראה לא נזכה. ועל דנת לעיצה בישה לגרמיו. ומכיוון שהם נטלו לעצמם, לגרמיו כוונה לעצמם, עיצה רעה. כלומר, המניע פה היה מניע קרייריסטי, אגואיסטי שלהם. לכן, מה הם רצו? מה הם רצו לעשות? הרי ניסו בדיוק הפוך ממה שהם רצו. הם רצו לשמור על המעמד שלהם, בתור ראשי העם. מה הם בסופו של דבר השיגו? ועל דנטלה, ועל מכיוון שהם לקחו עצה רעה לעצמם, מתו הם וכל אלו שנטלו מהם את העצה. בסופו של דבר מה שקרה זה שלא רק שהם לא הפסידו את הג'וב, הם הפסידו את החיים שלהם, והם גרמו לכך שכל אלה שקיבלו מהם את העצה, כלומר כלל ישראל, כל אלה שקיבלו את העצה הזאת, הם גם כן מתו במדבר. מה הזוהר מגלה לנו? יסוד עצום, מי שמבין את זה, זה פשוט סקרי, ממש מפחיד. אנחנו גם היום רואים את זה. כאילו, יש איזה הערכות אובייקטיביות, בכל מיני תחומים, כביכול אובייקטיביות. מדענים, רואים נתונים ובונים תיאוריה. על סמך הנתונים, נכון? עכשיו, אתה יכול לראות, זה דבר שקורה בכל אחד כמעט מענפי המדע. אותם נתונים, מונחים בפני סוגים שונים של מדענים שאמורים להיות מומחים בתחום הזה. האם תמיד ניתוח הנתונים הוא זהה? לפעמים מדענים מסתכלים על אותם נתונים וכל אחד מבין מזה משהו אחר לגמרי. עכשיו הנתונים הם אותם נתונים. איפה הבעיה? באופן
או במשקל שאני כאינדיבידואל מייחס לנתונים האובייקטיביים. במילים אחרות, יש פה את הנתונים האובייקטיביים ואת ההתייחסות הסובייקטיבית שלי לנתונים. זה במדע, זה בהערכות מודיעיניות. אנחנו עכשיו נמצאים כבר כמה שנים בסיפור של הפצצה האיראנית. הדברים האלה זלגו לתקשורת, לכן אפשר לדבר עליהם. בקהיליית המודיעין של ישראל, המהוללת, קהיליית המודיעין המהוללת של ישראל, יש מחלוקת בין ראש המוסד לראש הממשלה. לפחות הייתה מחלוקת, עכשיו כבר הורידו אותה מתחת לפני השטח, אבל עדיין, בסך הכל צריך להידרש מתישהו בתקופה הקרובה יהיה צורך להידרש לשאלה מה עושים עם הפצצה האיראנית. כן לתקוף או לא לתקוף. הנתונים, אני רוצה להאמין או להעריך, שכל הנתונים שנמצאים בפני ראש המוסד, נמצאים בפני ראש הממשלה. למה יש עמדות שונות, ואגב הפוכות, וכמו שאמרתי, מכיוון שהם הוציאו את זה לתקשורת, אז אנחנו יודעים שהם חולקים אחד על השני. לתקוף או לא לתקוף? האם לתקוף זה קריטי ובלי זה ממש אנחנו בסכנת השמדה, או הפוך? אם נתקוף, נביא על עצמנו סכנת השמדה. במה זה תלוי? זה לא תלוי בנתונים, הנתונים הם אותם נתונים. זה תלוי בהערכות של המעריך. למה המעריך מעריך כך והמעריך האחר מעריך אחרת? הסוד הגדול הוא שזה קשור לנטיות הלב. זה קשור לאישיות וזה קשור לפעמים לכל מיני דברים. אתם יודעים, אני לא רוצה להגיד את זה. רק זה מתבקש ממה שאומר פה הזוהר. וזה יעשה אותנו אולי קצת פחות נאיבים. אין החלטות אובייקטיביות. כל החלטה היא החלטה מוטה. היא החלטה שיש בה נגיעה, או מודעת, או בתת מודע. זה בכלל לא משנה. אבל העובדה שאני רוצה לראות את הנתונים ככה, זה לא העניין של האובייקטיביות של הנתונים, זה הסובייקטיביות של איך אני רואה את הדברים. ויכול בהחלט להיות מצב שבו זה שאלה של נגיד יוקרה. אז לפי זה אנחנו מחליטים, כן תוקפים או לא תוקפים. איזה נקודות פוליטיות נרוויח מזה? יכול להיות, אני לא אומר, אני לא רוצה להאשים אף אחד בכלום, אבל זה נראה מאוד מאוד הגיוני ומאוד מאוד אנושי. ולפחות אצל המרגלים זה ככה היה. שם, בסיפור ראו. הנה, זה גם פה הסיפור של יחידת המודיעין. מחלוקת בקהילת המודיעין, במרגלים עצמם, אנשי השטח, שניים אומרים כך ואחרים אומרים אחרת. והזוהר מגלה לנו למה הם אמרו את זה. מתוך נגיעות פוליטיות, אישיות. אז כדי לא להיות נאיבים, צריך להבין שעולם כמנהגו נוהג. והפוליטיקאים ומקבלי ההחלטות של היום לא שונים במהותם, אם הם שונים זה כנראה לא לטובה, אלא הפוך ממה שהיה אז. זה אחד מהדברים שחשוב להבין כאן. לכן המרגלים מגלה לנו הזוהר, מנסים להתייחס. עכשיו, מה הם עושים פה, אתם מבינים? המניע האמיתי זה האינטרס הפוליטי. הקרייריסטי האגואיסטי, זה המניע האמיתי. אבל מה הם עושים? הם לא אומרים את זה ככה, כי זה לא יפה, נכון? לפעמים אפילו לא מודעים לזה. מה אבל הם כן אומרים? הם עושים מה שנקרא בפסיכולוגיה רציונליזציה. הם אומרים, תראה, אבל הם חזקים? כן, הם חזקים, הם ענקים. יש ערים בצורות? כן, יש ערים בצורות. אי אפשר להתכחש לזה. רק הם נותנים איזה משקל יתר. איפה פה ההחמצה? הם חזקים, גם יהושע וכלב מודים שהם חזקים. רק מה שכחו? שיש מישהו יותר חזק מהם. כלומר, הערכה המודיעינית פוליטית הזאת היא לא רק נובעת מהאינטרס הפוליטי האגואיסטי האישי האינטרסנטי קרייריסטי, אלא הוא מוביל בסופו של דבר לכפירה באלוקים. כי אם באמת הם חזקים והקדוש ברוך הוא יותר חזק מהם, אז מה בכלל הבעיה? אז מה אתה נאלץ להגיד? שחזק הוא ממנו, שהם חזקים יותר מהקדוש ברוך הוא, וזה כבר כפירה. כלומר, אנחנו יכולים פה לראות איך נגיעה אישית הופכת לכפירה בבורא עולם. זה דבר מדהים, אבל זה מה שכתוב כאן. עכשיו יותר מזה, בואו נתייחס לנקודה השנייה ובזה איכשהו נסיים. אוקיי, הבנו לפי הזוהר למה המרגלים, עשרת המרגלים בחרו ללכת על הנגטיב, מטעמים אישיים. אבל השאלה שנשאלת זה למה עם ישראל בחר לקבל את העמדה הזאת, העם, כל העדה. ותישא כל העדה כולה, ויבכו העם בלילה ההוא. כל העדה, כל עם ישראל מקבל את העמדה הנגטיבית, למה? מילא מה שהזוהר אומר בקשר לקריירה הפוליטית של אותם ראשי העם, אותם מרגלים, הבנו. אבל למה העם מקבל את זה?
את זה מגלה לנו דוד המלך בספר תהילים. כלומר, את המניעים של המרגלים אנחנו רואים בזוהר. את המניעים של העם כתוב בספר תהילים ככה. בפרק קובה בתהילים, שהוא פרק די ארוך, יש שם סקירה של כל מה שקרה במדבר, בפסוק כ"ד כתוב כך. ואם עשו בארץ חמדה, מי? עם ישראל. מעשו בארץ חמדה. לא האמינו לדברו. וירגנו באוהליהם, לא שמעו בקול השם. אומר רש"י, ואם עשו בארץ חמדה, בשלוח מרגלים, בשילוח המרגלים, והוציאו דיבה על הארץ. ואז הם, כתוב פה בפסוק, לא האמינו לדברו. זאת אומרת, ברגע שהעם מקבל את דברי המרגלים, גם העם שותף לספק ולפקפוק ביכולת האלוקית, וזה מה שאמר להם כלב. יהושע וכלב, אך בהשם אל תמרודו, והם מרדו. כלומר, הם מטילים ספק ביכולת האלוקים, זה נקרא לא שמעו לדברו. וירגנו באוהליהם, מה שכתוב בתורה, ותרגנו באוהליכם ותאמרו, מה הם אמרו? בשנאת השם אותנו. לא שמעו בקול השם. והתוצאה הייתה, שהקדוש ברוך הוא נשבע, וישא ידו להם, אומר רש"י, וישא ידו בשבועה, שימו להם מה כתוב כאן, להפיל אותם במדבר, וההמשך פה, ולהפיל זרעם בגויים ולזרותם בארצות. והחלק הזה נראה לכאורה לא מובן. להפיל אותם במדבר, הבנו, במדבר הזה ייפלו פקריכם וכו', זה 40 שנה במדבר. אבל מה זה להפיל זרעם, לא אותם, את הילדים שלהם, בגויים? מתי בגויים? הרי אלה שמתו במדבר, מתו במדבר, אחרי זה הם נכנסו לארץ. אז על מה מדובר פה להפיל זרעם בגויים? ומה זה לזרותם בארצות? איזה ארצות? הם היו במדבר. אומר רש"י, ולהפיל זרעם בגויים, מאותו שעה נגזר עליהם חורבן הבית. שהרי לב תשעה באב בחו, ואמר הקדוש ברוך הוא, הם בחו בחייה של חינם, ואני אקבל להם בחייה לדורות. וכאן, בחטא המרגלים, בעצם נוצר מצב של הגזרה של חורבן הבית הראשון וחורבן הבית השני, באותו תשעה באב, והפיזור שאנחנו כולנו נמצאים כבר 2,000 שנה בגלות. זה נקרא להפיל זרם בגויים ולזרותם בארצות. זאת הייתה ההשלכה של אותה מרידה של המרגלים אז. למה כל זה קרה? כי הם מעשו בארץ חמדה. והשאלה היא, למה הם מעשו בארץ חמדה? אז כאן יש סוד גדול מאוד. מה הם אומרים? זוכרים מה שמשה אומר? ותרגנו באוהליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו. הוציאנו מארץ מצרים. אמרנו, זה לא מתקבל על הדעת. הם מסבירים שהקדוש ברוך הוא עשה את כל ניסי מצרים, ואת כעת הם עשו, ואת הכל כדי להוציא אותם ממצרים, כדי להוביל אותם להשמדה בארץ כנען. כי הוא שונא אותם. מה פשר הדבר? אז כאן שוב, זה גילוי של איזה נדבך פנימי, סודי, בנבחי נפש האדם. האדם בטבעו שונא מחויבויות. הוא רוצה להרגיש, תן לי לעשות מה שאני רוצה, תן לי לעשות מה שבא לי. כשהקדוש ברוך הוא מוציא אותם ממצרים ונותן להם תורה, תורה זה הוראות, והם מקבלים את התורה, נעשה ונשמע. אבל אחרי שהם קיבלו את התורה, הייתה להם בעיה עם מה שהם קיבלו. כי זה מחויבות. אני צריך להתנהג אחרת מגוי הארצות. יש לי מצוות התלויות בארץ. יש לי 613, תיק כזה גדול. וכשאני נכנס לארץ, זה מיד חל. אז מכיוון שקיימת התנגדות פנימית למחויבות, אותה מחויבות, אותה התנגדות פנימית אומרת, אתה יודע מה? תראה, נכון, אמרנו נעשה ונשמע, אבל בוא נדחה את זה כמה שאפשר. אז לא עכשיו. ואז מה שקורה, שאותה נטיית לב שבאה מהעניין של לשנוא את המחייב אותך, זה נקרא בשנאת השם אותנו. רש"י אומר שמה על בשנאת השם אותנו, נאמר את זה, תראו רק את הדבר הזה בקצרה. ותרגנו באוהליכם, אומר רש"י, ותרגנו באוהליכם לשון הרע וכן דבני רגל, בשנאת השם אותנו, אומר רש"י, בשנאת השם אותנו, והוא היה אוהב אתכם. אבל אתם שונאים אותו. יש דבר בפסיכולוגיה שוב שנקרא פרויקציה או השלכה. פרויקשן. אתה משליך החוצה מה שאתה מרגיש פנימה. אם אתה מרגיש שכולם שונאים אותך, אז משהו פה אצלך, יש לך איזו התנגדות כלפי אחרים, לכן ככה אתה רואה. זה בדיוק מה שהם אמרו. ונהי בעינינו ככה גבים וכן היינו בעיניהם. כלומר, יש לך פה איזה פרוג'קשן, אתה מקרין החוצה את מה שאצלך בפנים. לכן אם אתה מחליט שמישהו שונא אותך, הוא בכלל לא שונא אותך. הוא משום מה לא התייחס אליך כי הוא היה... אבל אתה מתרגם את זה, הוא שונא אותי.
סימן שיש לך משהו נגדו. בשנאת השם אותנו, והוא היה אוהב אתכם, אבל אתם שונאים אותו. ונשאלת השאלה, למה אנחנו שונאים אותו? למה עם ישראל שונא את השם? כי הוא מחייב אותנו, ואנחנו לא רוצים את המחויבות. מכיוון שאנחנו לא רוצים את המחויבות, ואנחנו מבינים שכניסה לארץ תפיל עלינו את כל המחויבות, לכן בוא נעשה הכל כדי לדחות את זה, או להתחמק מזה. זה מה שקרה. לכן העם העדיף, וזה מה שהקדוש ברוך הוא כעס עליהם ואמר, זאת בכייה של חינם. אתם בכיתם בכייה של חינם, כי אני באמת נותן לכם דבר טוב, עם כל המחויבות. אתם בכיתם בכייה של חינם, כדי לתקן את זה, אתם תבכו לאורך כל ההיסטוריה בתשעה באב. כדי שמה? כדי שאני אחזיר אתכם לארץ. אנחנו מתפללים או מתאבלים על חורבן הבית וחורבן הארץ, כדי שהקדוש ברוך הוא במהרה יבנה את בית המקדש במהרה בימינו ויחזיר אותנו בחזרה לארץ. כלומר, זו פעולה הפוכה לגמרי מהפעולה של ההתנגדות של אני לא רוצה את הארץ. אז תהיו בגולה, יהיה לכם קשה, יהיה לכם סבל, ואז כל הזמן תפתחו את הלונגינג, את הגעגוע לחזור חזרה לארץ, וזה יתקן את זה. אני לא רואה שנוכל להספיק יותר מזה עכשיו, אבל ראינו פה דברים מאוד מאוד יסודיים שקשורים לנושא הזה של פרשת שלח לך מרגלים, אנשים. אני מקווה שבשבת הקרובה, כשנקרא את הפרשה, הדברים ידברו אלינו קצת יותר, ונבין, זה לא רק סיפור של מה שהיה, זה בעצם הבסיס של כל מה שקורה, ועד היום, עד היום, עד היום, זה הסיפור. יש לנו בעיה עם הארץ. הארץ היא לא סתם ארץ, היא ארץ הקודש. והקדושה של הארץ, אנחנו רוצים את החלק החיובי, ולא רוצים את המחויבות. זאת הבעיה. ועד שלא נתקן את זה, אז אנחנו צריכים לשמוע, ללמוד שיעור. ללמוד את השיעור שלנו, אנחנו לומדים אותו כבר 2000 שנה בגולה. במהרה בימינו, כולנו נבין את זה ונחזור לארצנו ולתורת השם. תודה לכם על ההקשבה.